אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא סידר את המצוות האלה, שלא תרצח ולא תינה ולא תגנוב בהגדלה? כי היצר הרע משכנע את האדם יותר לעבור על מצוות שבין אדם לחברו, יותר מאשר במצוות שבין אדם למקום. למה? כי במצוות שבין אדם למקום, כותב המבית, הבן אדם לא מביע דעה. מה יש לו להביע דעה? לא יכול לבוא השטן להגיד לו, שמע, אל תביא לקדוש ברוך הוא את רוג ולולב, הדסים וערבות. וחוץ מזה, למה הדסים שלוש וערבות שתיים? אולי תביא לו ערבות שבע ו... למה? הוא לא משכנע אותך. למה הוא לא משכנע אותך? כי אף אחד לא יבוא ויגיד, תשמע, אם אני הייתי זה, הייתי מביא משהו אחר. הייתי מביא סחלבים וקלניות וציפור גן עדן. לא הייתי שם שם ערבות. למה אתה לא מתערב? כי אם הקדוש ברוך הוא אמר את זה, וזה מצוות שבין אדם למקום, אני לא מתערב. זה הקדוש ברוך הוא אמר, זה טוב לו, אז אני עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מתערב. לא יכול לבוא השטן, נגיד לך, שמע, אולי תגוון, במקום הדסים, שים שם סחלבים, למה לא? שים צבעונים בצד השני, יכול להיות זר יותר מרשים. הוא לא משכנע אותך, כי אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה את זה, אני עושה מה שהוא עושה, הכל בסדר גמור. הוא לא יכול לבוא לשכנע אותך, הוא אומר, תגיד, למה תפילין שניים מרובעות שחור? לא תעשה כמו מגדלי עזריאלי, אחד שמרובע, השני המשושה, יהיה אחד, אחד עגול גם כן תגוון. ולמה ארבע פרשיות וארבע וארבע בבת אחת בשל יד, וארבע מחולק של ראש, תגוון? למה לא? בתפילין של ראש יש לך שין אחת עם שלושה ראשים ואחת של ארבע, גם פרשיות יהיה מחולק כמו השין. ולמה דווקא שין? שיש שין וצדיק, יש שליח ציבור. למה לא? הוא לא בא לשכנע אותך. הוא אומר ככה, הקדוש ברוך הוא רוצה שתי שינים, והוא רוצה שין אחד של שלושה ראשים, והשני של ארבע. זה מה שהוא אמר למשה רבינו, הלוך אל מוישה מסיני, אני הולך עם זה, אתה לא שואל שאלות אפילו, והוא לא יכול לשכנע אותך לעשות תפילין אחרות. נפלא ביותר. איפה היצר הרע נכנס, אומר המבית? בעניינים שבין אדם לחברו, שם הוא מופיע. למה? כלומר, אני מבין שבמצוות שבין אדם למקום, אתה לא מתערב. למה אתה לא מתערב? כי אתה לא מבין מה הקדוש ברוך הוא מתכוון. הוא רוצה תפילין מרובע שחור, ארבע פרשיות, קדש והיה כי ביחש מה והם שמוע. אם היית שואל אותי, הייתי מתחיל, שור או כסף או עד כי יוולד, שבעת ימים יהיה תחת אמו. למה אני לא שם את הפרשה הזאת? כי הקדוש ברוך אומר, אני לא רוצה את זה. אם אני לא רוצה את זה, אתה מכניס מה שהוא רוצה, הכל בסדר גמור. מגיעים למצוות שבין אדם לחברו, חושב בין אדם שמה? מצוות בין אדם לחברו נועדו לאיזה מטרה? כדי שכולנו נוכל לחיות ביחד. נוכל לחיות ביחד באותו בית כנסת, באותו שכונה, באותו בניין, באותו מפעל. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אז תדע לך, אני רוצה שתקיים את המצוות האלה, וזה נועד כדי לקיים את המין האנושי, שכולם יחיו ביחד וירגישו טוב ביחד. זו המטרה. כאן בא יצר רע ואומר, תשמע, במצוות שבין אדם לחברו, הרי הוא חבר שלך, ואתה חבר שלו. אני מבין אותך ואתה מבין אותי, למה צריך שהקדוש ברוך הוא יתערב בזה? אנחנו שנינו מבינים אחד את השני. אז אם אנחנו מבינים אחד את השני, ואתה בן אדם והוא בן אדם, אז אנחנו יכולים לקבוע לבד מה צריך לעשות. צריך שהקדוש ברוך הוא יגיד לנו מה לעשות? אנחנו מבינים? אומר הספר המבית, לכן כתוב, דע לך, לא תרצח, לא תגנוב, תדאג, תעשה מצוות שבין אדם לחברו בדיוק אותו דבר, כמו בין אדם למקום. אל תשנה שום דבר. כמו שאתה לא משנה בארבעת המינים, כמו שאתה לא משנה בתפילין, כמו שאתה לא משנה במזוזה, אל תשנה מילה אחת ממה שכתוב בין אדם לחברו. למה? כי גם ואהבת לרעך כמוך אני השם. המצוות האלה זה גם כבין אדם למקום. שלא תחשוב לרגע אחד שהמצוות האלה זה בין אדם לחברו. לא! המצוות האלה זה בין אדם למקום. למה? ואהבת לרעך כמוך אני השם. גם כאן אני נמצא. זה לא רק בשביל נהיה את החיים האנושיים. גויים, יש להם מערכת משפט. מה מערכת המשפט? שהסדר יהיה על כנו, שלא יהיו גנבים ושלא יזה ושלא יגנבו. זה הסדר של העולם. אצל הקדוש ברוך הוא אומר, זה חלק מהתורה. שאתה מקיים מצווה שבין אדם לחברו, אתה מקיים בדיוק כמו תפילין. כשאתה עוזר לחבר שלך, אתה מקיים את זה בדיוק כמו ציצית, זה כמו ארבע מינים, זה אותה מצווה. אומר הקדוש ברוך הוא, ואתה לא רק אומר לך, אני השם. וכאן נכנס היצרה, אומר המבית. למה? כי היצרה אומר, עזוב, בוא, אתה מבין את העניין, לא? אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מצווה פרשת השבוע. לא תיקום ולא תיטור, אומרת התורה. רבותיי, אילו אנחנו בני אדם, בני אדם, בלי המצווה הזאת של לא תיקום ולא תיטור, אנחנו היינו ממציאים מצווה כזאת? זו מצווה הרי לא מובנת בעליל. אני לא חושב שיש מצווה לא מובנת כמו המצווה הזאת. מה זה לא תיקום ולא תיטור? זה סדרת חינוך האלמנטרי, הפשוט ביותר, זה לא תיקום ולא תיטור. למה לא לנקום? אם אני מבקש ממנו מקדחה, והוא אומר לי לא, ואני יודע שיש לו לא אחד, לא שתיים, יש לו שלוש מקדחות. מאיפה אני יודע? כי הבן שלו אמר, אחד הוא קנה אחרי החתונה, אחד הוא ירש מאבא שלו, ואחד הוא זכה במחירה הסינית של עזר מציון. שלוש יש לו בלק אנד דקר, שלוש.
מילא הייתי רואה שלט שהוא פתח גמר, לא נשמת אבא שלו, הבנתי. אין שום שלט, הוא לא פתח גמר. והבן שלו אמר שיש שלוש שוכבים במרפסת, שניים מהם הוא לא פתח אותם בכלל. נו, אני בא אליו, אומר, סליחה, אפשר לקבל מקדחה? הוא אומר, אין לי. אין לי מקדחה, והוא אומר לך בחיוך כזה, ושאתה אומר לו, בא לך להגיד, בוא אני אכנס לך למרפסת, אני אראה לך אותם איפה הם מונחים, כמו במכת חושך, אתה יכול לעשות אותו טיול, איפה הכל נמצא. הוא אומר, אין לך. עכשיו הוא אומר, תודה רבה, שיהיה לך ערב טוב, מחייך. למחרת הוא דופק, הוא רוצה, איך קוראים לזה, מברגה. הוא נפלא ביותר. ואתה, יש לך מברגה. מה יותר נוח מלהגיד לו, לך אין בלק אנד דקר, לי אין כזה. יפה מאוד. נכון? אומרת התורה, לא, אל תנקום. אל תנקום, תיתן לו, הוא רוצה מברגה. תן לו, בסדר גמור. אז אני צדיק, נותן לו מברגה. אומרת התורה, אבל איך אומרים? בוא נחנך אותו. אתה בסדר, אתה לא רק כמו, הוא מושחת. אבל אתה איש טוב, אתה נותן. אבל מה יותר נעים מלהגיד לו, שמע, אני נותן, אני לא נקס כמוך. אני נותן. אתה, יש לך שלוש בלק אנד דקר, לא נתת אחד, לי יש מברגה אחת, בשמחה, אני אפילו מתאים לך את זה, החשמל הוא שלי. נו, בסייעתא דשמיא, גם זה אסור להגיד. גם זה, גם, אתה יודע מה עוד אסור לעשות? כשאתה נותן לו את המברגה, נגיד, אתה לא אומר כלום, אתה לא תיקום ולא תיטור. אבל מה לעשות, למשל, אם אתה לוקח את הדלת ותורק אותה יותר חזק? טח! אתה לא אומר כלום. כלום, אתה לא אומר כלום, אתה רק מה שנקרא, סוגר אותה חזק. ואז הוא מבין, אומר, מה קרה לו? זה מהבלק אנד דקר מאתמול. בסדר, לא אמרתי כלום. אני לא נוקם ולא נוקם, לא אמרתי כלום. אבל שיבין מהדפיקה, שזה מה צריך לתת לו בפנים. רק עשיתי זה בדלת. עשיתי איתו עדינות. גם זה התורה לא מחשה. אומרת התורה, תדע לך, בן אדם לחברו, כמו שאתה לא מתערב בארבעת המינים, כמו שאתה לא מתערב בציצית ובתפילין, אל תתערב בבן אדם לחברו. זה לא עסקים שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, ואהבתו לרעך כמוך, אני השם, אני נמצא בתוך התיק של אהבת לרעך כמוך. זה פרויקט שלי, בדיוק כמו ציצית. אז כמו שאתה לא מחווה דעת בציצית, וכמו שאתה לא מחווה דעת בתפילין, ולא בארבעת המינים, ולא בכל מצווה אחרת, אל תתערב בבן אדם לחברו, זה עסקים שלי. ולכן, אומר הקדוש ברוך הוא, ואהבת לרעך כמוך, אני השם.